תנסו רגע לדמיין את הסיטואציה המצמררת הזו. ימים ספורים בלבד, לפני ראש השנה, 10,000 איש מתפללים ביחד, במקום אחד, אומרים סליחות ושרים בעוצמה. אדון הסליחות, השם מלך, וחטאנו לפניך. חטאנו לפניך, עטה עלינו. האירוע הזה יקרה ביום ראשון הקרוב, בלילה של כ"ה באלול, 10 בספטמבר למניינם. אלפים ימלאו את היכל מנור המבטחים בתל אביב, שבשגרה מארח הופעות בינלאומיות ומשחקי כדורסל. הפעם תהיה בו רק קדושה, ובקשת סליחה. לפני העמוד יעבור האדמו"ר רבי יאשיהו פינטו, כשלצידו בנו ממשיך דרכו רבי יואל משה פינטו. הם יעמדו בראש אחד האירועים הגדולים בעולם היהודי. היום הזה ייזכר לדורי דורות. קודם הסליחות, התקיים מעמד סיום 10,000 ספרי הזוהר, שנלמדו על ידי אלפי לומדי הזוהר היומי, כתקנת גדולי ישראל, וכפי שהנהיג מחדש האדמו"ר הרב פינטו. לסיים בכל שנה את ספר הזוהר, דווקא ביום הזה, יום כ"ה באלול, שהוא יום בריאת העולם. במהלך האירוע תתקיים הופעה מרגשת של גדולי הזמר היהודי, מרדכי בן דוד וישי ריבו, שצפויים לרגש עם שירי חודש אלול והימים הנוראים. האירוע ההיסטורי יוקרן על גבי מסכי ענק ביותר מ-50 מוקדים ברחבי העולם, מארצות הברית, דרום אמריקה, אירופה, מרוקו וגם איחוד האמירויות. במרכז האירוע צפוי הרב פינטו לברך בהתרגשות את ברכת הגומל, לאחר שבחודש האחרון עבר ניתוח מורכב ובחסדי שמיים יצא ממנו בריא ושלם. גם מרוקו תהיה על המפה, כפי שקרה בשנה שעברה באירוע השנה. תיזכר לטוב דמותו של מלך מרוקו מוחמד השישי, שממשיך את מורשת אבותיו ותומך ללא לאות ביהודי מרוקו. האלפים צפויים לענות אמן על ברכת הנותן תשועה למלכים לכבודו של המלך המרוקאי. מוקד ההסעות החינמיות פועל מסביב לשעון במטרה להסיע את האלפים הרבים מכל רחבי הארץ לאירוע שהפך למסורת יהודית מרגשת לקראת ראש השנה.